It is my great honor and privilege to welcome you to the 4th International Cybersecurity Conference. During this week, you will be able to hear and meet more than 100 speakers and cyber experts. More than 5,000 attendees have registered to this event. We have about 400 guests from 45 different countries which came especially to this international conference. This is truly amazing. And now, with your permission, I'll switch to Hebrew. אני נרגשת וגאה לפתוח את כנס הסייבר הבינלאומי הרביעי במספר של סדנת יובל נאמן למדע טכנולוגיה וביטחון, אשר לא שותפים גם השנה מטה הסייבר הלאומי וכן מרכז הסייבר הרב-תחומי החדש על שם בלווטניק, שהוקם באוניברסיטת תל אביב בימים אלה. קהל נכבד, נמצאים כאן איתנו היום נשיא אוניברסיטת תל אביב, פרופסור יוסף קלפטר, דוקטור אביתר מתניה, ראש מטה הסייבר הלאומי, הגברת דבורה נאמן, גיאורא ירון, פרופסור יעקב פרנקל, וכן שגרירי הודו, איטליה, אסטוניה, ומר סמי סגול היקר. משלחות ממשלתיות, אנשי עסקים, משקיעים, מומחי סייבר ובחירי תעשיית הסייבר העולמית. מאות אורחים מחו"ל הטריחו עצמם והגיעו עד אלינו כדי להכיר מקרוב את אותה חדשנות ישראלית בסייבר, אשר שמה הולך לפניה בכל רחבי העולם. חדשנות זו היא העומדת בסימן הכנס שלנו. מעל 5,000 איש צפויים להגיע אלינו למגוון האירועים שהתקיימו במהלך השבוע הקרוב. אני רוצה לספר לכם על שלושה מוקדי פעילות ייחודיים אשר יפעלו היום במקביל למליאה הראשית. הראשון שבהם, אתגר הסייבר שמתנהל ברגעים אלה ממש, במרתפי סמולרש, ממש כאן מאחורינו, ובו לוקחים חלק כ-19 קבוצות. זהו שיתוף פעולה ייחודי בין חברות מובילות בתעשיית הסייבר ליחידת אופק מחיל אוויר. ואני גאה לספר לכם שלאתגר הסייבר הצטרפו גם בני נוער מוכשרים שהצליחו לעבור את האתגר המקדים, ואף הם לוקחים חלק בתחרות זו כיום. פעילות נוספת תתרחש בהמשך היום עם הגעתם של 570 בני נוער לכנס סייבר ייעודי להם. בני נוער מכיתות י"א-י"ב מקבוצת מגשימים מכל רחבי הארץ יגיעו לאוניברסיטת תל אביב. במסגרת הכנס המתוכנן הם ייחשפו למיטב מומחי הסייבר, וביניהם פרופסור עדי שמיר. אגב, גם קבוצת מדעני וממציאי העתיד של נוער שוחר מדע באוניברסיטת תל אביב, בראשותה של שירה שופטי, נמצאים איתנו כאן באולם וימשיכו לשהות איתנו את הימים היום ומחר. מתחם נוסף שאני מזמינה אתכם לבקר בו במהלך היום ומחר הוא אוהל הסטארט-אפים, שהוקם בצמוד לסמולרש, ובו מציגים כ-40 מיזמים מרתקים וחברות בתחום הסייבר, חברות שנבחרו בקפידה מתוך 200 סטארט-אפים ישראלים. יש שלטי הכוונה לכל מי שמעוניין להגיע, אמנם בגלל הבידוק זה קצת בעייתי, אבל אני מאוד מאוד ממליצה. אני שמחה לבשר לכם שבהמשך יכבד אותנו בנוכחותו ראש הממשלה וינהל את היום שעומד בסימן חדשנות, סטארט-אפים ודור העתיד בסייבר. כאמור, יש לנו יום גדוש ומעניין. מיטב מומחי הסייבר בעלי שם עולמי הגיעו לכאן היום. אורח מיוחד שלנו היום, הגנרל קית אלכסנדר, לשעבר ראש ה-NSA. כבוד גדול הוא לנו שהוא בחר להצטרף אלינו השנה. כעת ברצוני לנצל את הבמה ולהודות לשותפינו במטה הסייבר הלאומי, דוקטור אביתר מתניה, ראש מטה הסייבר הלאומי, וכל אנשי המטה אשר לקחו חלק בעשייה. במיוחד תודה למיכאל משקאוצן, טל שטיינארץ ומיכאל לוינגרד. רשימת התודות שלי היום היא מעט ארוכה אבל חשובה מאוד, כיוון שכל אחד מהם היה שותף ותרם להצלחת אירועי הכנס. ראשית, ברצוני להודות לנשיא האוניברסיטה, פרופסור יוסף קלפטר, ולסגן הנשיא מר עמוס אלעד, ולכל הגורמים הנוספים באוניברסיטה, גיאורא ירון, מנכ"ל האוניברסיטה, אגודת הידידים ועוד רבים אחרים שסייעו לנו לקדם את אירועי כנס הסייבר הבינלאומי. תודה לגרי ססמן, שסייע לנו בגיבוש משלחת הודית חשובה ובשולחן העגול הודו-ישראל שהתקיים הבוקר. תודה לנדב צפריר ולטים-8 על התגייסות ושותפות חברית אמיתית.
תודה למני ברזילי שנרתם והתגייס למען האתגר ותרם מכישרונו ומזמנו להצלחת הכנס. תודה מני. וכן לגיא מזרחי שלא רק הרים והוביל את אתגר הסייבר, אלא גם בחר לקחת על עצמו את הובלת הכנס הטכנולוגי שיתקיים מחר בצהריים. עוד לא סיימתי. בהזדמנות זו נודה לשותפים באתגר הסייבר, לגילי נצר מסימנטק שדחפה מצידה ותרמה את הפלטפורמה של סימנטק לטובת האתגר, לאסתי פשין מהתעשייה האווירית, תודה גם לאורנה ברי ויניב הראל מ-EMC שהתגייסו ונתנו חסות לפרויקט המשותף והחשוב הזה, תודה ליואב צוריה מ-JVP שביחד עם אסתי פשין היו מהוגי הרעיון, ותודה גם לפנינה היקרה. תודה רבה ליחידת אופק מחיל אוויר שהוכיחה ששיתוף פעולה אמיתי בין צבא לחברות מובילות בתעשיית הסייבר הוא בהחלט אפשרי. מאיר אנטר, אין לי ספק ששיתוף הפעולה איתכם רק ילך ויתהדק בכנס הבא. שוב תודה לאורנה ברי, הפעם על תרומתה לוועדת ההיגוי, וכמובן תודה גם לצוות החשיבה שלנו, לאילן גרייצר, קרן אלעזרי, מתן שרף, אורי ריבנר, גדי עברון, אדישה הרבני, רמי אפרטי ודורון תמיר. תודה לאנשי הסדנה, רועי צזנה, דה באוזין קוריאל, רם לוי, גיל ברם, דגנית פייקובסקי וליאור טבנסקי. תודה ליניב הראל ופרופסור עירת בן גל שלקחו על עצמם את הובלת כנס הסייבר האקדמי שיתקיים מחר בבוקר במקביל למליאה הראשית בסמולארש. תודה לעידו מועד ממשרד החוץ על הסיוע בהבאת האורחים המיוחדים מחול. תודה גם למיכל בלומנשטיק ברוורמן על תרומתך הרבה ועל שיתוף הפעולה עם מייקרוסופט. ברצוני להודות לספונסרים של האירוע, חברת מעבדות קספרסקי, חברת קואלקום, תודה לך מר סמי סגול היקר, שתומך בפעילות הסדנה לאורך כל הדרך, תודה לחברת EMCRSA, סאביאג'ים, צ'קפוינט, בנק הפועלים, פיירי, אינטל סקיורטי, תעשייה אווירית, מייקרוסופט, ניישני, סימנטק, יוניקן, ורנט, סטיבן סטרן, טימייט, תודה לאלביט סיסטמס, לוקיד מרטין, JVP, טטרי, מפעל הפאי, סייברארק, מפעת, סייבר טאנל, תודה לצ'קמרק, סיירן, אורטו ודויצ'ה טלקום. תודה לארסטן יאנג ולדורון שטרן מצ'ולצ'ינסקי, שטרן מרציאנו כהן לויצקי, על החסות לאוהל הסטארט-אפים. תמיכתכם הנדיבה של כל הספונסרים, הזו שאפשרה לנו לקיים את שבוע הסייבר הלאומי במתכונתו הנוכחית והמורחבת. תודה מיוחדת מקרב לב נתונה לצוות שאין שני לו, רויטל ירון ורוני שריר המדהימות, שעבדו מסביב לשעון להצלחת שבוע האירועים המרשים הזה. אתן תותחיות אמיתיות וזו זכות גדולה לעבוד לצנכן. תודה גם לצוות שהצטרף אלינו בשבועות האחרונים, לרותם, לימור, אדר, ותודה לכן בנות יקרות שעשיתן ימים כלילות למען האירוע הזה. ואחרונים חביבים, תודה לכם קהל יקר, שבאתם להשתתף ולקחת חלק בשבוע הסייבר. תודה במיוחד על הסבלנות להקשיב לרשימת התודות הארוכה שלי. וכעת אני מתכבדת להזמין לבמה את פרופסור האלוף במיל יצחק בן ישראל, ראש סדנת יובל נאמן למדע טכנולוגיה וביטחון, וראש מרכז הסייבר על שם בלווטניק באוניברסיטת תל אביב. תודה. Welcome to the 4th Annual International Cybersecurity Conference. This event is held by Yuval Neiman Workshop for Science, Technology and Security, the Israeli National Cyber Bureau Prime Minister Office, and the Blavatnik Interdisciplinary Cyber Research Center at Tel Aviv University. The leading Israeli cybersecurity conference is also one of the leading events in the world. The 4th Annual International Cybersecurity Conference brings together more than 3,000 attendees from 40 countries. The participants of the conference include decision makers, diplomats, academics, respected members of the defense industry and intelligence units, Israeli and international students, high-tech entrepreneurs, leading experts from the cyber industry and young researchers. The conference covers the effects of the cyber age and the relevant future perspectives in the commercial, academic, technological, economic, and security sectors. The 4th Annual International Cybersecurity Conference holds sessions, panels, and discussions on the most recent topics and urgent dilemmas in the cybersecurity field. The
topics of the two-day conference are cyber innovation, cyber technology, the secrets to a successful startup, cyber threats, national cybersecurity strategy and challenges, hacking the brain, Internet of Things, mobile security, and more. We are about to begin. Please take your seats. Good morning. I would like to welcome everyone coming to our fourth International Cyber Security Conference. And I don't want, I mean, the list of those who have to thank them was so long that I don't want to waste more time on this. One thing that I would like to mention is that on top of the conference, we also have, if you go out of this building right and again right, we have also a showcase of startups, some 50 Israeli most important startups in cybersecurity. I would invite you to visit there. And now I'll start officially the conference. Unfortunately, Israel is a target to many hostile entities, starting with anarchists, going through everyone who hates America or the West, and ending with real enemies of Israel. And therefore, we are kind of a target in many senses, but in cybersecurity as well. And therefore, unfortunately, we have gathered a lot of experience dealing with this. And this conference is going to reflect this. We will have a mix of people coming from academy, industry, defense, not only in Israel, but in other countries as well, government. And I'm very sure that at the end of this week, it's actually not a conference, it's a week full of events, we will have something new that we will come with. I would like to invite the president of Tel Aviv University, Professor Yosef Klafter, to welcome us and to open the conference. Please. Professor Jacob Frenkel, Chairman of the Board of Governors of Tel Aviv University, Dr. Giora Yaron, Chairman of the Executive Council, Professor Yitzhak Ben Israel, Head of Tel Aviv University's new Blavatnik Interdisciplinary Cyber Research Center and the Yuval Ne'eman's Workshop in Science, Technology and Security, Rector of Tel Aviv University, Professor Aaron Shai, and Mrs. Dvora Ne'eman, who is here with us. Distinguished speakers and participants, ladies and gentlemen. Welcome to the International Cybersecurity Conference at Tel Aviv University. While only in its fourth year, the conference has already become a household name in cyber circles. It attracts top experts from Israel and abroad, a broader academic community, dignitaries, professionals, and representatives from industry, as well as the next generation of cyber innovators and entrepreneurs. They come firstly because of the wide-ranging reputation and impact of the Ne'eman workshop led by Professor Ben Israel. They come because of the broad interdisciplinary scope of the speakers and research topics that will be presented over the next 2 days. And they especially come because of the back and forth that only a leading global institution like Tel Aviv University, which is so comprehensive, can provide. And this is back and forth between Israel and the world, between scientists and policymakers, and between people with problems and people who can help solve problems. Actually, usually these are the same people.
I would like to thank the organizers and sponsors of the conference for making this such a high quality and high profile event. Cybersecurity is an issue of vital importance for Israel and for the world, and I'm certain that this gathering will make an enormous contribution. So thank you very much for being here. Thank you. And I would like to invite now Jacob Frenkel. He is the chairman of governors, the Board of Governors of Tel Aviv University, on top of being chairman of JP Morgan International and being in his past the government of Israeli Bank. Professor Frenkel, please. תודה רבה, thank you very much. It's a great pleasure to join here in welcoming all of these distinguished participants. Major General Professor Yitzhak Ben Israel, the moving spirit behind this event, Professor Joseph Klafter, the President of the University, Dr. Giora Yaron, the Executive Chairman of the Chairman of the Executive Council, Professor Aaron Shai, Director of the University, and I must join the President in recognizing the special presence of Mrs. Dvora Nehman, who was the partner for life, for the spirit behind the subject that brought us here today. Ladies and gentlemen, there is no need for me to emphasize again the importance of cyber and the entire subject that is being discussed here today. It is enough to say that the awareness for issues in this subject has been growing tremendously all over the world. It has economic dimension, it has security dimension, it has scientific dimension, it has national dimension, it has broad dimensions all over the spheres of life. So if 5 years ago, when you went around the world and spoke about cyber, you needed to explain what is the issue and what is the scope, today everyone knows that. I still remember a few weeks ago, on August 28 in the morning, turning into the pages of the Wall Street Journal and the Financial Times, and the main headline spoke about US probes a cybersecurity attacks on banks, and the FBI is working with the US Secret Service to examine ABCD. At the same time, it was reported that the US Treasury is hosting a meeting between US officials and the biggest banks to discuss these issues. The Secretary of Homeland Security in the US last week published an op-ed pushing for more solid legislation in this front. Bloomberg, all of it last week, reported about the investigations about attacks by the Russian government related to these matters. There is practically no single area that has not been under active attack. Of course, I'm more familiar with the banking area, and there, both the frequency of cyber attacks and the resources that have been spent into protecting the system has been tremendous, huge amounts, but it is not only there. Again, during the past few months, we were informed about attacks on the gaming companies, Sony's PlayStation Network, eBay. It was reported that more than 200 million records of users have been taken away. Health information, it was reported in Montana of millions of health information going to the restaurant areas. Domino Pizza even was attacked. Now those are commercial matters. But they are, of course, much more profound, national matters, and those are the issues that will be discussed in this
conference. It's not an accident that the conference is being held here in Israel, here in Tel Aviv, and most importantly, here at Tel Aviv University. The reason is that being the startup nation, we have also witnessed more than 200 startups just in this particular area, and Tel Aviv University has been at the spearhead of this national scientific effort. The dimensions are global. Israel is a small country, but the approach, the market, the awareness is global, and Israel is indeed covering the entire breadth of area. When you ask people in the world, what are you most concerned about? They tell you water, health, airline traffic, trains, financials. Well, ladies and gentlemen, those are all the areas that have been potential targets for cyber. There is nothing more important today than providing a serious response to this. It requires resources, both human capital and financial capital. Human capital is produced indeed in institutions of the type that we are now present in, and it is great pleasure and pride to identify specifically Tel Aviv University in this regard. And financial resources, you will meet today quite a few of the ministers in our cabinet with the Prime Minister at the end of the day, emphasizing time and again that it has become a national priority. And when one speaks about national priority, the only operational meaning of it is financial allocation of resources. So it is in this regard that we are here at the beginning of a fantastic event. I want to join the President and the rest of the speakers here as they will come forward to welcome all of you to a productive event. Thank you very much. Thank you. Now, before starting the first session, I would like to approach the foreigners here, those who don't speak Hebrew. The conference will be bilingual, mainly in English, but some of the speakers will talk Hebrew. There are those who need it, they can get from the near the two doors upstairs there, the earphones for simultaneous translation. For the first session, I would like to call Dr. Giora Yaron, who will lead it. He is the chairman of the University Executive Council, Tel Aviv University Executive Council, and also the chairman of Ramot, which is the tech transfer arm of Tel Aviv University. Please.